ערב טוב, חג שמח, הפועל כפר סבא ממשיכה במסע ההסתגלות שלה לליגת העל, ובמסגרת המסע הזה היא מגיעה ערב לטדי לשחק נגד ביתר ירושלים. דלוקאס. הצילי. כדור טוב לאמצע. והנה ההזדמנות הראשונה של ביתר ירושלים, והכדור נכנס! 1-0 של ביתר ירושלים! וכובש השער הוא לירוי צעירי! הגיע מצוין, אף אחד משחקני כפר סבא לא היה שם כדי למנוע את הבעיטה. לזכותו יש לומר שהוא האיש שאלה את כפר סבא שתי ליגות. הנה צ'יבוטה עם ההזדמנות שלו, צ'יבוטה והצלה מצוינת של קליימן. הוא של מסיקה. רואה את השחקן הפנוי בצד ימין ונותן לו, וזהו פנש. ופנש מכניס את הכדור טוב מאוד לצ'יבוטה, עושה את הסיבוב צ'יבוטה, עושה עוד סיבוב, משחרר כדור, ועוד הצלה! עוד הצלה של קליימן, והפעם מהבעיטה של קאינדה. צילי רוצה את הכדור בחזרה. עוד הרמה אחת שלו. רואדה! בפנים! 2-0! שער ראשון של הספרדי רואדה במדי ביתר ירושלים. לא בעיטה חזקה, לא איזה שוס גדול שמרעיד רשתות. חובב גבאי בורח לצד שמאל, אצילי נותן לו, גבאי עם הכדור מכניס את הקטנה לאצילי, ואצילי הופך את זה 3-0! קבוצה עליזה, תוססת, שמחה, מדויקת וכובשת לביתר ירושלים. איזה מסע משולב. מסיקה. צ'יבוטה. מסיקה נכנס טוב. גם עובר טוב. האם הוא גם ימסור טוב או יכבוש? גם זאת הייתה האופציה. הוא היה קרוב, אבל זה לא נכנס. עם רז כהן. רן יצחק. יכול לראות לשער, רן יצחק. עוד בעיטה, והנה גם השער של כפר סבא, ועושה את זה רז כהן. שמחת עניים. אבל קליימן עודף את הכדור הראשון ישר לרגליו של רז כהן, שגם התחיל את ההתקפה הזאת. הילד הזה בין ה-20 שהגיע מהנוער וכבש פעם אחת במדי כפר סבא בלאומית. ניסיון אחרון של הפועל כפר סבא להשיג כאן עוד שער, ועוד בעיטה לא מדויקת של אוגו לופס, שולח עוד כדור גבוה מעל השער. אבל 3 הנקודות נשארות בטדי. מחצית ראשונה פנטסטית של ביתר ירושלים, עם כדורגל מצוין, עם 3 שערים. באופן טבעי ביתר ירושלים נרדמה במחצית השנייה. הורידה הילוך.